תגידו אבל משהו, תגידו משהו חכם. וואלה, קניע קובלי ביה עבריין, אגן. אה, אתה יכול לעצור את הסרטון ולהמשיך? כן. מכיר את האלה שרואים אותם בגופרו והם עושים ככה? כן. בקיצור, עכשיו ראינו דביבון שיש רק בקוזומל. איזה משהו כמו 500 בכל ה... תסריד אותנו. רגע, לא, אבל תעשי ככה ישר. יש בכל העולם איזה משהו כמו... תיזהר שלא יפול המים כי זה בלי המכסה של המים. יש בכל העולם איזה משהו כמו 500, וכולם כאן בקוזומל, זה נקרא מין אנדמי. אנדמי, הכוונה שאין דומה לו, יש רק באותו מקום ככה. ומגניבים ברמות על, ואחד נתן לי כיף. אני אוהב את קוזומל. איך? רגע, אתה עושה את הסרטון והוא ממשיך על אותו סרטון. לא, עכשיו, נו. סרטון חדש? סרטון חדש, כן. רגע, זה תפוש טוב. איזה פחד שמתי בלי ה... יו, טוב שהזכרת לי שזה בלי ה... כמה ג'יגה יש לך על הגרופו? 64, אני יכול לצלם בלי סוף. הבטריה נגמרת לפני. רגע, רגע. מה, אני צריך להיות זה? איציק, אתה רוצה לגור שם כאילו? כן. אני אראה לך בדיוק איפה אני הולך לגור. תראו, דרך אגב, זה עץ צלף. זה פרי שאפשר לאכול, אתה יודע. No way. כן, זה פרי אכיל, אבל אי אפשר לאכול אותו ככה. לא, צריך לבשל אותו, אי אפשר לאכול אותו ככה. וואו. אם הייתי כאילו, נו, בלי נעלי ספורט הייתי, איך קוראים לזה? נכנס? כן, דורך על המצב אכפת, הייתי נזהר אבל. יש כאן מלא, יש כאן מלא. אתם רואים את העץ הזה, הפרי הזה שאתם רואים עכשיו בווידאו, זה צלף. זה פרי אכיל, מבשלים אותו, עושים איזה אחלה פרי. אני לא כל כך אוהב את זה, אבל הרבה אנשים בעולם כן אוהבים. זה נשר שאוכל נבלות, הם מחכים שמשהו יידרס על הכביש ואז הם באים ואוכלים אותו. איפה נשר? מה שאף שם. איזה יופי. עכשיו בואו תראו, בואו נראה לכם למעלה את הבית שלי. דקה, איפה שיהיה בעזרת השם, יותר מאוחר. יאללה. אני אוהב את קוזומל, אני אוהב את קוזומל. איזה מקום יפה אבל, קבל את זה. מה המצב? מה קורה? לא הבנתי, מה משעמם? כן? נראה שאתם מבסוטים. טוב לדעת. קבלו, עצרו, מגיע אליכם דביבון. לא, בקטע טוב, מים מלא. הנה, הוא למטה, אני חייב לראות אותו. איזה חמוד, אני אוהב אותו. יש לכם משהו לאכול קטן לתת לו? בוא, איזה צ'יפס, משהו, בוא. בוא תראה, משהו מגניב. חיה מהממת. איפה היא, כאן? הנה. צלם אותי. אבל תראה שרואים אותי. תביא מהר. חכה, יעקב. תביא אוכל, אוכל. תביא אוכל. צלם. בוא, בן אלה. אתה מפחיד אותו. בוא. תביא אחד. לא, בוא. אולי נעשה אליי, הוא יבוא? טוב, דנדה, אנחנו מבלבלים אותו. תביא. מיקי, צלם אותי, מיקי. יאללה!
מיקי, מיקי, צלם אותי, מיקי. אל תקלל, די. צלם אותי. בוא, הנה, הנה, צלם אותי, תסתכל עם המצלמה עליי. מיקי, צלם אותי גם, מיקי. בוא, המניאק, יא נוכל. תביא את המצלמה, תביא את המצלמה. תן, תן לי תמונה. איך שהוא בא, אתה מצלם. אותי, הבן זאת. די, אל תקללו, די. אני מצלם. אלה חמודים! מיקי, אתה מצלם? אני מצלם אותך בווידאו. אלה מותק, אבא! אלה מותק! מיקי! הלו, סיימנו לכם, תפרין זה! מיקי, תמונה, מיקי! יואו, איך הוא נוגע? אתה מצלם, מיקי? לא בכוח, כאילו, תעשה לו ליטוף עדין. לא, הוא לא עושה, זה כי הוא עושה ככה. אני מצלם, רואים אותך. יוד, תעשה לו עם היד, אל תפחד, יעקב, די, נשמה, זה ככה, זה כאילו עם הציפורניים, הוא לא שורט, הוא... אתה מסתיר, לך כבר. איזה חמוד, יאללה. שו, איזה מתוק, אבא. בוא נלכות. אחי, בוא נלכות אותו. לא, אלו, מפגר, זה עבירה על החוק רצינית. מיקי, צלם, עבירה על החוק, מירה. מיקי, צלם. איזה מתוק, אבא. מיקי, צלם, מיקי, תמונה. בוא נה, אחי, אתה חייב לגעת בהם. הם חמוד, אתה לא מבין את זה, עוד אחד מאחורה. איפה? משפחה, אם יש כאן כמות, אחד עבר מאחוריך שמה. אין לך כמות! תראו איך הדמימון שוטף את הידיים, איזה מגניב. לגמרי, אני בחור טבע. בוא. יותר מזה אני לא צריך בחיים. טוב, בוא נעשה... תראה, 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 הוא אוכל את הצמחים, קבל. הבנת, הוא אוכל מה שיש בטבע, סתכל, מיקי, מיקי. יש לו שיניים מסוכנות? כן. אל, לא, אל, לא, למה, למה, אל תעשה שטויות, בוא. לא, לא. ששש, בוא. מיקי, צירמת אותי איתו? לא, שבא, צופה. אתה אבל טוב?